הרבי משטפנט הביא בשם רבו, רבי אברהם המלאך, מעשה שהוא ראה אצלו, זכר צדיק וקדוש לברכה. לרבי היו לו שתי חסידים עשירים גדולים מאוד, כך הוא כותב, קראו אותו רבי אברהם המלאך, והיו רגילים לנסוע אליו ביחד, וכל אחד סבל בחייו. לאחד מן העשירים הייתה אישה רעה שגרמה לו סבל וצער גדול ורצה לגרשה, ומורי ורבי לא הרשה לו לגרשה, וכך סבל ממנה. מה רוצה להתגרש הרב? נתגרש, נחיה חיים טובים. אתה לא מתגרש. והעשיר השני היה לו שדה שווה מאות אלפי זוזים, והיה לו חוב עבור 10,000 זוז, וסבל הרבה מבעלי חבותיו שרצו כוס פעם חזרה, ורצה למכור השדה ולשלם חבותיו, אבל גם לא הסכים לו הרי ב... אתה לא מוכר את השדה. אבל הרב, יש לי חובות. שדה שווה 1,000,000 שקל, יש לי חוב 100,000, אני אגמור את החוב, יש לי 900,000 ביד, יש לי שקל. לא, אתה תסבול מהבעלי חובות שלך, ירדפו אותך, יקללו אותך. אתה לא מוכר את השדה. ואומר הרב, היה יום, החסיד שהיה לו עוגמות נפש מהטובעים ממנו, מאחר את שדהו ולא שאל את רבו, כיוון שידע שרבו לא יסכים, וכך הרוויח הרבה כסף ושילם לכל הנושים, ומיד תכף נחלה ונפל למשכב. הוא ביקש מחברו שייסע לרבו המלאך להזכירו לברופה שלמה. וכאשר נסע חברו, אשר הוא סבל מאשתו ונכנס לרבו, מיד שאל הרבי, ומדוע חברך לא בא? והשיב לו, משום שנפל למשכב. הוא מסר לרבי קוויטה להזכירו חברו שהתפלל בעדו. כששמע הרבי שהוא חולה, אמר לו, בוודאי מחר שדהו ולא שמע מה שאמרתי לו. נכון הוא מחר את השדה שלו? אמרנו, כן, נכון הוא מחר. וענה לו הרבי ואמר לו, תשמע, אין דרכי לגלות דברים, אבל גלה לך. למה אמרתי שלא ימכור שדהו? כי הפסוק אומר, אין כל אלה יפעל אל פעמיים שלוש עם גבר, להפשיב נפשו מנשחת לאור ברוחיים. ואית בזוהר הקדוש, אדם שמת בלא תשובה, שולח אותו השם בגלגול עד 3 פעמים לתקן עוויתותו, וכאשר עברו 3 פעמים ולא תיקן, אין לו תקנה, שמוריד אותו לבהמות, לחיות. אבל השם יתברך בעל הרחמים, הוא מרחם על בריותיו, ורוצה שלא יידח ממנו נידח. על כן, מה עושה הקדוש ברוך הוא? עושה חסד חינם עם האדם, ושולח אותו גם בפעם הרביעית לעולם. אבל מכיוון שאין לו זכות לחיות בפעם הרביעית, מה עושה בעל הרחמים? נותן לו חיים כאלה שאינם נחשבים חיים, ומזמין לו אישה רעה או נושים הרבה. אז בחור הזה לא מגיע לו חיים פעם רביעית, זהו, 3 פעמים היה פה, לא תיקן. אבל השם רוצה שהוא יתקן בתור בן אדם, לא יתקן בתור חתול. השם לא רוצה שהוא יעכבר בביובים. רחם עליו השם. אז נותן לו חיים, אבל בלי ש... בלי הכלים המתאימים לחיים. נותן לו חיים באישה רעה, נותן לו חיים חובות. ואז אומר הרבי, בוודאי שמחמת ייסורי הדעת שיש לו ממאס את החיים כאן, אבל זה גוף הגורם לו שיכול לחיות כאן בעולם הזה לאורך ימים ושנים, בלי שיקטרגו עליו. וסיים הרבי המלאך ואמר, אתם שניכם אותם גלגולים. ובאתם לעולם הזה רק בתנאי שלא יהיה לכם חיי נחת. ורק על ידי זה תוכלו להריחים על האדמה ותוכלו לתקן את זה ששחטתם. ואתה רוצה לקחת מנוחה לנפשך? אז זה שאתה חי פה זה רק בזכות זה שיש לך אישה רעה. אתה חי פה רק בזכות שיש לך שכן רע שאוכל לך את הלב כל היום. אם לא יהיה לך שכן רע, אותו אתה מקבל מחלה סופנית ומת. צ'יק צ'ק אתה נחלה ומת. בזכותו אתה נשאר חי, בזכות שהוא מרמר לך את החיים. בזכות ילד שהורס לך כל שבת, השולחן שבת שלך, אתה ממשיך לחיות. בזכותו הוא הכרטיס חיים שלך. הוא הכרטיס לוטו שלך. זה שהורס לך את החיים, בזכותו אתה חי. כי היית פה כבר 3 פעמים, לא תיקנת. אנחנו יכולים להביא אותך פעם רביעית, חמישית, שישית, אבל נביא אותך עם צרות, עם בעיות, שתימס בחיים שלך. אבל בלי זה לא יהיה לך חיים. בלי זה לא יהיה לך חיים. אחרי מן המצר קראתי, אומר השפת האמת, לא בורחים מהצרות. בתוך הצרות קוראים לשם. לא בורחים מהצרות.
יש לי צעות, יאללה, אני בורח, עזוב אותי, לא רוצה לעבוד פה, לא רוצה את האישה הזאת, לא רוצה את הבכנסת הזה, לא רוצה. מן המצר, בתוך המצר תקרא לי, אומר השם, אל תברח לי. אל תברח לי מהמצר. אנא אלך ברוחך, אנא מפניך אברח. אומר רבנו, אשפת אמת, אין לך לאן לברוח מהשם יתברך. אומר רבנו, אשפת אמת הקדוש, והפיץ אתכם השם בעמים, וביקשת משם את השם, שהקדוש ברוך הוא שולח לאדם דבר שלו לפי ראות עיניו, לא יעשה פעולה להיפטר מזה, ולא ישתוקק להיפטר, כשיבקש משם, מהמקום הזה, את השם אלוהיך. וביקשת משם את השם, אל תברח לי מאיפה שסלחתי אותך. אל תברח לי מהמקום הזה, אומר השם. משם, בתוך הבעיה תקרא לי. וביקשת משם את השם. ומצאת, אתה תמצא אותי. אתה תמצא את האמונה, אתה תמצא את השמחה. ולכן אומר השפת אמת, ואחרי שרואה אדם שבא לו איזה צער, לא ישית עצות לברוח מהצער ולבעוד בו. מה? בא לי שותף כזה, אלא אני זרק אותו, מה צריך את השותף הזה? מה? האישה הזאת לא הולכת איתי בראש שלי, אלא אני זרק אותו, עזב אותי, לא זרק אותו. יש לי ילד, לא הולך לישיבה, אלא אני שולח אותו לבית התאומים, שולח אותו לפנימיה, מה אני צריך אותו בבית? מה שלא מתאים לי, אני זורק מהחיים שלי. אומר השפת אמת, לא ישית עצות בנפשו, לברוח מהצער ולבעוד בו, רק באותו צער עצמו צריך מקום, למצוא מקום לעצמו, ועל ידי אמונה בלב שהכל מהשם יתברך, וממילא הצער הוא רק הסתר מבחוץ, ומפנימיות הוא טוב, מפנימיות הוא טוב, לא בורחים, לא בורחים, איך אומר הרבה עקום מפולנה. שמעתי ממורי הבא השם טוב, כשאדם רוצה להיפטר מהצער והמצר, הצער נוסע אחריו, איפה שתלך הצער יבוא. והתלבש בלבוש אחר, הוא יבוא. משל אישה יולדת שלך למקום אחר להיפטר מחבל לידה, והצער הולך אחריה, אלא הצער יעוצה שיתפלל השם מתוך הצער. אל תברח מהצער, מה אתה מברח? אלא אני עובר דירה, עזב אותי, אחרי כמי שכן רע אומר לך, מה אתה... הצרות יבואו איתך למקום אחר, מה אתה חושב? צרות ירדפו אחריך לכל מקום, אתה יכול לברוח מהשם. השם רוצה אותך בתוך הבא, תתפלא, תן לי אמונה, תן לי אהבת ישראל, למרות שהוא עושה לי צרות השם, למרות שהוא מקשה לי את החיים. תן לי לאהוב אותו, תן לי השם לראות אותו לכף זכות, תן לי חיים טובה עליו השם. תן לי את השם, השם, תן לי למצוא אותך בתוך הצרה הזאת, תן לי למצוא אותך. אל תסתתר לי השם, אל תתחבא לי. אל תעלם לי השם. זה עבודת השם של היהודי. מה היהודי אומר? לא, לא רוצה לקרוא להשם, עזב אותי, אני בורח מהשם. אני בורח מהשם. אז אומר רבנו יעקב מפולנה, וזה שאמר מן המצר קראתי יען אני במחוויה, ודברי פי חכם חן, ככה בא השם טוב אמר לו, וזהו שכתוב, והנה מצרים נוסע אחריהם. אתה תברח מצרים נוסע אחריך. מצרים, מצרים, נוסעים אחריך. אז התפטרת משתך, פתאום תקבל איזה מחלת כליות עכשיו. במקום לרוץ עם משתך, לשלום בית, תרוץ עם בית חולים עכשיו. הצרות יחליפו צורה רק. הצרות יישארו, רק אם יחליפו צורה. ילבשו מלבוש אחר. על מהצרות לא תתפטר. לא תתפטר מהצרות. וזה שאמר והנה מצרים נוסע אחריהם, ואז הבינו ישראל שאי אפשר לברוח מן הצרות, ויצעקו בעיני ישראל אל השם. אנחנו ברחנו ממצרים, מצרים נוסע אחרינו. אי אפשר לברוח. לא תברח, לא יעזור לך, כל החבר שלי, אני אעזוב את העבודה שלי, אני אפתח עסק, אני לי כיף בחיים, אני בלי בוסים, בלי מנהלים. אתה חושב הצרות לא ירדפו אחריך לעסק? בעיות לא ירדפו עריך, שם אני אביא לך בדיוק שכן לעסק שלך איזה אחד שכל מיני שנעלה לך לעירייה, כל מביא לך פקחים, כל זה. איפה שאתה נמצא תצעק אליי, אומר השם. ויצעקו בין ישראל השם. וזה שאמר כאשר ראיתם את מצרים היום לא תוסיפו לראות עמוד. למה צעקתם אל השם? עכשיו אני אגמור לכם אותם. לא ברחתם, אין לאן לברוח, זהו. אין לאן לברוח. שם אני צועק אליך ואתה לא בורח לשום מקום. ולכן
אומר רבנו המהר"ל, והאמונה בשם אין לו בו רק שמחה. מי שחי אמונה בשם, אומר רבנו המהר"ל, אתה רואה אותו כל הזמן עם שמחה. אין לו בו רק שמחה. אין לו משהו אחר חוץ משמחה. והחיים אמונה. נותן אמון בשם, שמה הוא עושה לו זה הכי טוב. נותן אמון. נותן אמון. בטוח אתה עושה לי הכי טוב השם. אתה נותן אמון ברופא שיניים, חופר לך בפה. אתה נותן באמון שהוא עושה לך משהו טוב. אתה לא רואה מה עושה לך, לא יחותך את הלשון. מי אתה יודע? הוא ירדים לך את הפה, אתה לא יחותך את הלשון עכשיו. לא, אני נותן בו אמון ברופא שיניים. יש לו תעודה על הקיר, מה? אבל הוא מכאיב לך, מי סומך עליו? הוא רופא. והוא רופא, והוא מרפא, והוא צופה, והוא עזרה באדום. איי, בעת אישן, ואירה, ועם רוחי, גביעתי, אדוני מי. ולא אירא במקדשו תגן נפשי משיחנו ישלח מרע ואז נפשי ירבה בית קודשי אמן אמן ואז נפשי ירבה בית קודשי אמן אמן לי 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 והאמונה הוא אין לו בו רק שמחה, שזה עניין האמונה, שעם הביטחון באה השמחה. אבל עם הכעס אין אמונה, ודבר זה ידוע, כי מי שאינו מאמין ובוטח בו הוא בכעס ובמחובות אדיר. אומר המהר"ל הקדוש, צ'יק צ'ק רואה מי אדם מאמין בשם. צ'יק צ'ק רואה מי מאמין בשם. מי יודע משם, תחבש לו, כיסח לו את האוטו, כול האוטו שמח לשם, איזה יופי. פלוני לקח לו כסף, לא מחזיר, שמח לשם. לא תשמע אותו מגנה אותו, לא תשמע אותו כלל אותו, תשמע אותו שונא אותו. כי האמונה הוא, אין לו בו רק שמחה. תדעו לכם, על מה בי, מה מלבי, מה הקדוש כותב. יש אנשים שלא חיים אמונה, והם מקבלים מה שהם רוצים בחיים. אומר המלבי, אבל נפשו כל הזמן ביגון. למה? למה הנשמה לא מאמינה בשם? אומר המלבי על הפסוק בתהילים, עד אנה אשית עצות בנפשי, יגון בלבבי אומם. כי האיש... הבלתי מושכח מהשם, אין עזה ולמקרה, מי שלא בוטח בשם, השם מסיר השגחתו ממנו, משאיר אותו למקרים. ההתנהלות הטבעית, זכר, עונש, יש לו זכויות, אין לו זכויות. מי שלא מאמין בשם, מי שלא מאמין שהכל השם עושה לטובה. כתוב שהקדוש ברוך הוא מניע אותו למקרים, מסיר השגחתו ממנו, אני מפסיק לשמור, משאיר אותך למחשבים. לפי שכר ועונש. אז אומר המלבי"ם הקדוש, כי האיש הבלתי מושגח מהשם ונעזב אל המקרים, והגם שענייניו מצליחים על פי הטבע, אתה רואה שאינו מצליח, אבל נפשו הרוחנית מרגשת כשר צילה מעליה, והיא דואגת ומלאת יגון על זה. בפנים הוא ממורמר, קיבל מה שהוא רוצה, קיבל את התפקיד בעבודה שהוא רוצה, קיבל את הדירה שהוא רצה לקנות אותה, אני ממורמר, הוא אומר, זה לא זה, לא, זה נותן לי שמחה, לא נותן לי שמחה. כי נפשו הרוחנית מרגשת כשר צילה מעליה, והיא דואגת ובלעת יגוד, ואף ששעתו מצלחת, שזה מכונה בשם יום, בכל זאת לבבו מלא יגון, ונפשו תשית עצות. זה מה שאומר דוד, עדנה אשית עצות בנפשי, עדנה יגון בלבבי יומם. הכל מצליח לי בחיים, למה אני ממורמר? למה אני לא מרוצה? למה אני לא שמח? למה אני לא מאושר? קיבלתי את האישה שאני רוצה, קיבלתי את הילדים, קיבלתי את האוטו שאני רוצה, קיבלתי את הבית שאני רוצה, קיבלתי את הביזנס שאני רוצה.
אז למה לא שמח? כי אתה לא הלכת לזה עם האמונה. הלכת עם כעסים, עם מריבות, עם קטטות, עם תחמנויות, עם ערבויות, עם מריבות. קיבלת מה שאתה רוצה. אבל אתה ממורמר. אדן השיט עצון בנפשי, מה אני נעשה לעשות? שמח את עצמי, לא הולך לי. יגון בלבבי יומם. יש לי יום, הכל מצליח. זה לא לילה, זה לא חושך. אבל יגון, יגון בלבבי. מרירות, צער. למה לא הלכת עם האמונה? לא הלכת עם השמחה. לא הלכת עם השלום, הלכת עם המריבות. הלכת עם הקטטות, עם החרמות, עם הכללות, עם הסינות. קיבלת מה שאתה רצית בסוף. אבל אין לך שמחה. כי האיש הבלתי מושגח מהשם, הגם שענייניו מצליחים, נפשו מרגשת כשר צילה מעליו. היא לא שמחה. אני בלי השם אני. ומה אני בלי השם? לא הלכתי עם האמונה. עשיתי כל מיני מריבות, רציתי לבנות עוד חדר בדירה, לא נתנו לי. הלכתי לבית משפט, הראיתי מה זה לשכנים, קיבלתי אישור, לא הלכתי עם האמונה. הדירה לא תביא לך שמחה, זה לא יביא לך שמחה. הנה, חייבתי את הדירה, יש מקום לילדים, אין לו שמחה, מה זה, למה עשיתי את זה בכלל? כי לא הלכת עם האמונה. אם היית הולך עם אמונה השם, אתה לא רוצה שאני אחיו את זה, השכנים לא רוצים, לא רוצים, מה? לא קרה כלום. היית שמח ב-60 מטר רבוע, ולא ב-200 מטר רבוע עכשיו. אין לך שמחה בלב, הלכת עם האמונה. כי האמונה היא אין לו בו רק שמחה. מה הפירות של האמונה? שמחה. שמחה. האמונה מביאה שמחה, זהו זה. אתה הולך עם האמונה, שמחה. אשתו הלכה, עשתה כל מיני דברים, נגד דעתו, נגד רצונו. הולך עם האמונה. אומר, מה זה? מה עשית? תדעי לך. אני זהו. אני אחשוב על הקשר בינינו. אני לא יודע מה נעשי. יש בר אמון עמוק. לא יודע, אני אצביע אמון. הולך עם האמונה, הכל זה אתה השם. אף אחד פה לא עשה כלום בעולם הזה, זה רק אתה השם. איזה שמחה תהיה לך בחיים אתה. אולי לא תהיה לך אישה שאחרי נשמעת לך, אולי לא יהיה לך ילדים שולחים בדרך שלך, אבל יהיה לך שמחה. יהיה לך שמחה. יהיה לך את המצרך הכי יקר. באף סופר לא מוכרים את זה. אז זה אומר המהר"ל, כי האיש הבלתי מושגח, נפשו מורגשת. וזה מה שאומר, אמר רבי יצחק, רשעים, אין להם טובה בעולם הזה. שנאמר וטוב לא יהיה לרשע. אלה שלא הולכים עם השם, לא הולכים עם האמונה. קיימים מצוות, הכל. לא הולכים עם האמונה. הולכים מריבות, קטטות, כללות, חרמות, נידויים, הודעות, פצ'קיבילים. לא הולכים עם האמונה. רבנים, לא הולכים עם האמונה. לא אין להם טוב בעולם הזה. רשעים אין להם טובה בעולם הזה. והכתיב כטוב לב המלך ביין. אמר לו בטוב, לא נאמר, אלא כטוב, כאילו טובה. כאילו יש להם טוב. כאילו יש לו חתנים תלמידי חכמים, וכאילו יש לו כסף, וכאילו יש לו כבוד. כאילו. כטובה ואינו טובה, הוא לא הולך עם האמונה. הוא הולך עם בתי דין, הוא הולך בתי משפט, הוא הולך עם עורכי דינים, הוא הולך עם תובעים רבנים. הוא לא הולך עם האמונה, לא יהיה לו טוב בחיים. לא יהיה לו טוב בחיים. האמונה רק מביאה שמחה. פרי האמונה זה נראה כאילו טוב לו, זה נראה כאילו מוצלח לו הכל, ותראי יש לו, ואיזה בית יפה יש לו, והוא גר בגוש 80, ואיזה פנטאוז יש לו, ואיזה חתנים, ואיזה קלות יש לו, ואיזה רב, ואיזה זה, ואין לו כלום בחיים, הוא ממורמר. הוא כל היום אוכל את הנפש שלו, לא טוב לי, הוא אומר. כי הוא לא הולך עם האמונה. מי שהולך עם האמונה, הכל זה השם. אין לו תביעה עליו בן אדם. אין לו קושיה עליו בן אדם. אין לו שאלה עליו נברא בעולם. אין שאלות בכלל, הכל זה השם. אין תמיעות.
אין סימני שאלה. אבל בישראל כתיב, הלכו לעוליהם שמחים וטובי לבב. שהרשעים בכל הטובות שמקבלים, טובה ואינה טובה, שהם חסרים עדיין. אבל בצדיקים, באמונתו יחי, כתיב על כל הטובה, כי לעולם נראה שיש להם הכל. ואנחנו עם האמונה, כל יהיה לו בחיים. כל יהיה לו השם יותר. הנה, גם צריך לדעת שהאמונה זה הדבר הכי מרכזי בחיים שלו. זה הדבר הכי חשוב לו בחיים, שהוא לא ייפול מהאמונה שלו. הוא שאל לי, מה הוא ניסה להשיג? לא נופל מהאמונה, זה השם לטובתי. לא מאשים אף אחד, לא כועס על אף אחד, לא מקפיד על אף אחד. ואיך אומר רבנו חזון איש, וממידת הביטחון, כי על הבוטח שורה רוח הקודש. אתה הולך עם הביטחון, מיד שורה עליו רוח הקודש. הוא מתלווה עם רוח הקודש, המבשרתו כי יעזרהו השם. נכון, בא, העירייה סגרה לך את העסק, לא היה רישיון עסק, לא... בא המזכיר של הדירה, לקח לך את הביזנס, אמר לך, תשמע, אני צריך את הביזנס, ראה ביזנס מצליח, מה אני אקח לך, הלכת עם הביטחון, לא רבת איתו, לא מלחמות, לא משפטים, לא תביעות, כך, זה שלך, כך, פנה לך את העסק היום, הלכת עם הביטחון, לא יריב איתך, לא ייפול למריבות, לא ייפול לקטטות. זה העסק שלך, קח אותו. העסק מרוויח, אשתך אומרת לך. יש לך חוזה לחמש שנים. מה הוא פתאום באמצע חותך לך את העסק? לא רב איתו, לא הולך בתי משפט. קח את העסק. אני הולך עם האמונה. אומר החזון איש, יפול עליך רוח הקודש, שהשם הולכת לך עסק הרבה יותר טוב עכשיו. תן לי פיצוי מה שמגיע לי, תיקח את העסק. כי רוח הקודש מבשרתו, אומר החזון איש, כי יעזרהו השם. דונה לי בעוזריי, אני אבוא לעזור לך, תפחד עכשיו. עכשיו אני מחפש לך ביזניז, אומר השם. השם אלוף הביזניזים. מפריד אלוף אלו ירא צפיר גזרת המאה מאירות רב רינתי לפניך כמו שאמר דוד המלך אם תחנה עליי מחנה לא פחד השם לא רב עם אף אחד לא פחד וזאת אני בוטח, אני הולך עם הביטחון, אני הולך עם הביטחון. אני בטוח שהכל זה אתה השם. אשתו הולכת, יש לו מסמכים מעורך דין, רוצה להתגרש, רוצה חלוקת ממון, רוצה זה. לא לוקח עורך דין בכלל. ביי, מה שאת רוצה תקבלי, קחי, מה את רוצה? הנה, הכל לפנה, קחי. שמע עורך דינים, קחי, יש השם בעולם. את לא יכול לקחת לי לירה, מה ששייך לי. מה את חושבת ששלך תקחי? מה ששייך לי את לא תקחי. קחי! נעורכי דינים, לא יועצים נישואים. לך עם הביטחון אני הולך. בזאת אני בוטע. לך עם האמונה אני הולך. אני הולך עם הקטטות, עם המריבות, עם הכללות, עם האשמות, והלשון הרע, והשנאת חינם. זה בלי אמונה זה. אני הולך עם האמונה אני הולך. האמונה תביא לי אולי פחות כסף, אולי תביא לי פחות כבוד, אולי פחות צעצועים של העולם הזה, אבל היא תביא לי שמחה. הנשמה שלי תהיה שמחה. הלכתי עם האמונה, הלכתי. היה אצלי אחד בבית הכנסת, אשתו אמרה, אני רוצה להתגרש, רוצה זה, היה לו חברה גדולה של מכוניות. אין בעיה. הרב, מה נעשה? תגיד לה, קחי מה שאת רוצה, אני יוצא מהבית, קחי מה שאת רוצה, מה את רוצה תשאירי לי. כלום לא השאירה לו, הכל לך, כלום לא השאירה, קולב לא השאירה אפילו, קולב לקלוט את המעיל שלו, כלום, אתה רוקן אבל, אמרה לי עכשיו מה, הלכת עם האמונה, כן, יאללה, שירים, ריקודים. הבאת אותנו עד כאן רק שירים וניגונים, הבאת אותנו עד לכאן רק
שירים וניגונים. הבאת אותנו עד לכאן, רק שירים הבאת אותנו. דוד מלך ישראל חי וקיים, דוד ישראל חי וקיים. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. הודו לאדוני כי טוב, כי לעולם חסדו. הבאת אותנו עד כאן, רק שירים וניגונים. ישראל לא נפקה מגלותה אלה בניגונה. אתה לא תצא מהבעיות שלך רק עם ניגונים. כך אומר הזוהר. ישראל לא נפקה מגלותה אלה בניגונה. אתה רוצה את מגלות שלך? תתחיל לנגן לי. בבית הכל ריק, מראה לא ישירה, כלום, מברשת שיניים, הכל לקחה. ועכשיו תחכה. כי קרובה ישועתי לבוא. חיכיתי לאדוני, תחכה עכשיו. הלאה, לא עבר חודש, השם הביא לו איזו אישה, אדריכלית, משרה בכירה בעירייה, הביאה לו דירה מרועטת. מה לא הביאה לו? אומר לי, הרב, גן עדן קיבלתי. מה זה קיבלתי? לא, מה שלא חלמתי. מה שלא חלמתי קיבלתי. אתה רואה מה זה הלכת עם האמונה? הלכת עם האמונה? הולכים בחושך, יראו אור גדול. לפי החושך אתה תראה את האור, אבל תלך עם האמונה, אל תעזוב אותי בחושך, אומר השם. אל תעזבו אותי בחושך. מי האיש אשר על החשכים? ונוגה לא יפתח בשם השם. עכשיו תפתח בי. עכשיו תאמין שהכל אני עושה. אז אומר חזוני שקדוש, ובמידת הביטחון שורר רוח הקודש על האדם, ומתלווה עם רוח עוז המבשרו כי יעזרו השם. מופיע עליך רוח הקודש, אל תדאג, אני אעזור לך עכשיו, אומר השם. אני אעזור לך. אתמול התקשרה לאישה מניו יורק, בוכה. תפסתי את בעלי, אני אמא שלו ארבע ילדים, תפסתי את בעלי עם גויה, תפסתי למה את בוכה? במקום שהקדוש ברוך הוא יביא לך כבד מאיזה גויה, יביא לך את בעלך לגויה. היית צריכה לבד את הכבד שלך. מה אתה עמד בוכה? צריכה להודות לשם. שם תם, איזה טוב השם. איזה טוב, איזה טוב, איזה טוב השם. כמה טוב השם, כמה טוב השם. כמה טוב, כמה טוב, כמה טוב השם. תודה רבה לך. שם יתברך על כל הכישלונות שהבאת בחיים. תודה רבה. השם יתברך על כל האכזבות שהבאת בחיים. איזה טוב השם, רמבו, איזה טוב השם, דם, איזה טוב, איזה טוב השם. כמה טוב השם, מי, כמה טוב השם. כמה טוב, כמה טוב, כמה טוב השם, תודה רבה לך. השם יתברך על המרירות שהבאת בחיים, תודה רבה לך. על המרירות ש... ואם אתה, כמו שאמר דוד, אם תחנה עליי מחנה, אבל מי שאינו בוטח באלוהים, מה? פגעת בי? אני אראה לך מה זה, סבר חכם עורך דין, אני אגיד לשופט שאתה פדופיל, אתה לא תראה את הילדים עכשיו, אני גמרתי איתך, עכשיו אני אחנך אותך, עכשיו אני אוציא לך את העיניים. ואשר איננו בוטח באלוהים ובצער תדיר, ובדאגה ארוכה אומר חובת לבבות. את תצליחי מה שאת רוצה, מה שאת רוצה תצליחי, את תוציא אותו מהבית, את תקחי לו את הכי... אבל תהי בחיים שלך בעצבות כזאת, איזה עצבות ילך בחיים. איזה עצבות, עוף יעבור מעליך ימות מעצבות. הוא ירגיש את העצבות שלך, הוא ימות, הוא לא יכול לשיר, הוא לא יכול לצייץ כבר, הוא לא יכול. מה ייתן לך? תלכי בלי אלוהים, מה ייתן? ואשר איננו בוטח באלוהים. לא בוטח בך שזה אתה לטובתי עשית. לא מאמין שזה אתה עשית את זה, לא מאמין. לא מאמין שזה אלוהים עשה לטובתי, לא מאמין. זה אשר איננו בוטח באלוהים.
אני לא מאמין שזה לטובתי. העובד שלך לקחת אותו, כיסע אותו, החזיך את כל הפח מעוך. מה זה, את העובד הזה, תראה מה זה, כל היום בטלפון, גם בנסיעה בטלפון, איך הוא לא יכסח לי את האוטו? אני מפטר אותו, אני זורק. ואשר איננו בוטח באלוהים לטובתך, שברתיך את האוטו. ואשר איננו בוטח באלוהים, הוא בצער תדיר ודאגה ארוכה, ואבל ועצב, לא ימושו ממנו בטובה וברע. גם בשמחות של הדים שלך, תבכי. מבכי, מעצבות. למה הלכת בלי אלוהים? לא בטחת באלוהים. אשר איננו בטח באלוהים. אדם עשה בר מצווה, אז אמר בקושי שר, כל הערב רק אכל. לא ישר בקושי שר, רק אכל. לא רב איתו, בוטח באלוהים, זה מיישן לטובתי. צריך להרס בר מצווה. מה הוא חושב שזה הזמר? וזה לא אמא שלך קיבלה פתאום איזה צניחת סוכר. ואני חושב שזה הזמר. בר מצווה הייתה צריכה להרס. שעליהם לא, עם הטיפ, טיפ. לא אמר, תתבייש לך, עשקת אותי. זה גזל, דע לך, כתוב בשולחן ערוך. כך טיפ, אחלה זמר אתה. אין כמוך בעולם אתה. אין כמוך. הכי טוב בעולם אתה. טוב להודות להשם. טוב להודות להשם. או לזמר. שמחה עליון. טוב להודות להשם ולזמר ולזמר לשמחה עליון. בבוקר חסדך ואמונתך בלילות. La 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 טוב. אשר איננו בוטח באלוהים, אתה תצליח, תקבל מה שאתה רוצה, אומר המלבים. יש הרבה אנשים עוזבים את אלוקים, עוזבים את האמונה, מקבלים מה שהם רוצים. הוא הלך דפק על השולחנות בעבודה, קידמו אותו, פחדו ממנו. אמרו, מה, עשינו תביעות, הלשינו למס הכנסה? כך קידום, אומר לה, אתם נהל מחלקה. אבל אתה תהיה ממורמר. זה לא יביא לך שמחה. יהיה לך כסף בבנק, אבל יותר עצבות יהיה לך. אתה רוצה את השמחה? רק האמונה תביא לך שמחה. לך דרך האמונה. לא רוצים לקדם אותי? הכי טוב, הכי טוב בשבילי. לא מעלה מילה רע. לא מי, קפדה, שום דבר. אשר אינו בוטח באלוהים הוא בצער תדיר ודאגה ארוכה. כמו שאמרנו הסטייפלר הקדוש בספרו ברכת פרץ, כלל הוא בעולם כי כל מעשה אנוש ותחבולותיו לא יועילו. מה שתעשה תחבולות לא יעזור לך כלום. תביא את עורך דינים הכי טובים, תביא את היועצים המשפטיים הכי טובים, תביא את הרופאים הכי טובים, לא יעזור לך כלום. אפילו כל שהוא לא יעזור להוסיף או לגרוע ממה שגזר עליך הבורא. מילימטר להוסיף לך, עוד שקל אחד, כל עורכי דין האלה לא יכולים. ממה שגזר הבורא. אז מה אתה צריך אותם? מה שגזר הבורא זה מה שהיא. זה מה שהיא. זה הולך עם האמונה. לך בית משפט ככה, עניבה, שלום אדוני השופט. אני מייצג את עצמי, כן. השם איתי פה.
כי עמוד לימין אביך. זהו. מה שתחליט זה השם החליט, זה לא אתה, זה הכל השם. מה שאתה רוצה תגיד, מה אתה? לאדם החלם ומהשם מענה לשון שם שפת הדמדה ויגיד תהילתך לאט מחלה ומהשם השם שפת הדמדך ומה שהאדם בתחבולותיו מצליח לפעול כרצונו. אתה רואה מה אתה מספר לי? לא רואים, עשה תחבולות, עשה כל מיני תחמנויות, עשה, הנה הצליח, אומר רב סטפלר, מה אתה? בתכלס רואים שכן מצליח. רצו לקחת לו את העסק, הלך, הביא עולם תחתון, הביא עולם עליון, זה סדר את העניינים, הנה מה אתה? לא הלך עם האמונה. הנה הצליח. אומר הסטייפלר, רק לעומתו יפסיד הנאה כזאת עם מקום אחר. סדר, קיבלת עסק, תפסיד את הבריאות שלך עכשיו, אתה תראה. עכשיו תראה, יגידו לך, אתה צריך ניתוח לב פתוח. פתאום אחד תרגיש כאבים בחזה, יאללה, הדסה שערי צדק, קומה 9. תשמע, כל העורקים שלך סתומים. מה, לפני חצי שנה עשיתי בדיקה. אמרו, יש לי ילד של ילד בן 19. כן, עבר חצי שנה מאז. אכלת הרבה גבינה צהובה מאז. אומר, הסטייפלר, הרווחת פה, הלכת בלי האמונה, הרווחת. הלכת, הבאת עורכי דינים, שדדו את מי שאתה רוצה. הלכת בלי אמונה. אתה תפסיד מקום אחר. ולעומתו יפסיד כמות הנאה כזאת במקום אחר, כי לא יועיל שום השתדלות. שום דבר לא יעשה. כן, אני בחסדך בטחתי. יגיע ליבי בשוחתך. שם, אני הולך עם הביטחון, לא הולך עם התחמנויות, עם הערבמויות, עם מריבות, עם הסינות, עם הקטטות, עם המודעות, עם הפיצ'קיבילים. אני הולך איתך, שבת מימות, אני הולך איתך. הלכת בביטחון, הלכת, קודם כל שמחה יהיה לך. גם אם לא תקבל את מה שאתה רוצה, אבל שמחה תהיה לך. תראה, הנשמה שלך תהיה שמחה, פועת. תהיה מרוצה מכל דבר בחיים. העץ שלך לא יהיה כמו שאתה רוצה, תהיה הכי אותו, הכי תאהב אותו בעולם. לא תהיה ממורמר ממנו. ברוך אדוני לעולם. אמן. הרב יגיע, חנוכה, הרב יגיע.